לפני שאנחנו מתחילים ללמוד היום, הודעה שלצערי אנחנו נפרדים לזמן מה. שבוע הבא זה מוצאי צום, אז לא יהיה שיעור. אחר כך אני אהיה בחוץ לארץ עד ראש חודש אלול. אז השיעור הבא יתקיים בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, יום חמישי הראשון לחודש אלול. אז אנחנו נפרדים כמעט לחודש, ונפסיד כמה שיעורים, ברוך השם. גם בחוץ לארץ בין הזמנים, אני אומר שיעור בכל יום, ויש שם הרבצת תורה נכבדת, אבל אין כמו תורת ארץ ישראל. ורק מובן מאליו שהיום אנחנו עוסקים בהלכות תשע באב, כי זה השיעור האחרון שלנו, לפני היום המר והנמהר, ועדיין אנחנו מקווים שהימים יהיה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, כדברי הנביא זכריהו. אז אנחנו מתחילים בערב תשעה באב בסעודה המפסקת, ורוב הנושאים, או כמעט כל הנושאים היום בלילה, זה בדיני חולים שצריכים לאכול בתשעה באב. חולה שצפוי לאכול בתשעה באב, האם עליו לאכול סעודה המפסקת? מנחסו שמועדים, חלק הראשון, יש סימן ארוך על מצוות אכילה בערב יום הכיפורים, ושם דנתי לגבי חולה שיודע שנגזל עליו לאכול ביום הכיפורים, חולה שיש בסכנה שכפי מצוות הרופאים יצטרך לאכול, האם בכל זאת יש עליו מצווה לאכול בערב יום הכיפורים. ואף על פי שהמצווה לאכול בערב יום כיפור בפשטוס זה מצווה דאורייתא, הראשונים כתבו שישה טעמים והסברים שונים במצווה הזו. לפי ההבנה המקובלת שכל המצווה לאכול בערב יום הכיפורים כדי שנוכל לתנות ביום הכיפורים, יש מקום לומר שמי שיודע שהוא לא יצום ביום הכיפורים אין עליו מצווה לאכול בערב יום הכיפורים. אבל לפי הטעמים האחרים שכתבו הראשונים, שתי המצוות האלה, הצום ביום כיפור ומצוות אכילה בערב יום כיפור, לאו הבה תליא. נראה ברור שבתשעה באב גם מי שלא צפוי לאכול בתשעה באב צריך לאכול סעודה מפסקת, משום שסעודה מפסקת איננה כדי שיוכלו לצום בתשעה באב. כדי שיוכלו לצום אוכלים סעודה גדולה. סעודה מפסקת הוא ביטוי לאבלות. וכמבוא בתנ"ס למד עמד א', אומר רבי יהודה מרב, כך חיים מנהגו של רבי יהודה בר אלוהי. ערב תשעה באב מביאים לו פת חריבה במלח, ויושב בין תנור לקיריים, ואוכל ושותה עליו קיתון של מים, ודומה כמי שמתו מוטל לפניו. הרי שכל סעודה מפסקת איננו לא אוכלים לשובע. פת חריבה, קיתון של מים, יושב בין תנור לריחיים, וכתוב בסימן תוף נון בי סיב זין, שהמנהג הוא לשבת על הקרקע כשאוכלים סעודה מפסקת, וזה ביטוי למנהגי אבלות, ולכן גם מי שלא עתיד לתנות בתשע באב צריך לאכול סעודה מפסקת. ובדיבר ירושלמי, בתנ"ס חובב עמוד א' מבואר כאין מה שציטטתי מהבבלי, עם תוספת מדהימה שאנחנו לא מוצאים אלא בלשון ירושלמי. רב, מן דהב האוכל כל צורכי, אחרי שהוא אכל כל צורכו, וזה לא מוגדר כסעודה מפסקת, מן דהב האוכל כל צורכי, הבצוב פיסטי בקיטמה, היה תובל את הפת שלו באפר, ואמר, זוהי עיקר סעודת תשעה באב. סעודת תשעה באב. סעודה מפסקת מוגדרת כסעודת תשעה באב. בתשעה באב אין סעודה, אין אכילה ושתייה. סעודה מפסקת זה סעודת תשעה באב. ולכן מי שלא צפוי לתנות בתשעה באב עדיין צריך לאכול סעודת תשעה באב ולהטביל את פיתו באפר לקיימא שנאמר, ויגורס בחצץ שינה יכפישני באפר. ברור מתוך הבבלי והירושלמי שסעודה מפסקת זה מדין האבלות וביטוי לאבל, ולכן זה לא קשור אם אדם עתיד להתענות בתשעה באב או לא. יתרה מזו, תשובה ידועה של החסם סופר שכבר הרבה פעמים עסקנו בה, והיום לא נרחיב בה כי זה לא קשור לעיקר ענייננו, אבל החסם סופר מפרפר בסימן קנ"ז בתשובה זוהר חיים, והוא מספר ששנה אחת הוא היה חולה בתשעה באב ונאלץ לאכול,
ואסור היה לו להתענות בתשע באב, והוא היה מסופק אם הוא יכול לעלות לתוירו במנחה, אף על פי שהוא איננו מתענה. ועכשיו ספר כותב שלוש טעמים, שלוש סברות, שהוא בכל זאת יכול לעלות לתורה. ואף על פי שכתוב בשולחן ערוך, לגבי תענית בהא בשני חמישי ושני, שמי שאיננו מתענה לא יכול לעלות בתוירו, אומר חסם סופר, תשע באב שונה משלושה הטעמים. קודם כל, קריאת התורה בתשע באב לא קשור בהכרח לצום ולתענית, אלא לעובדה שביום הזה חרב בית המקדש פעמיים, בית ראשון, בית שני, והוא יום של אבל, ומי אומר שהקריאה נגזרת דווקא מן הצום, אולי הקריאה נגזרת מן היום ולא מן הצום, כי היום הזה הוא יום של אבל. שנית, כותב החסם סופר, גם מי שלא מתענה עדיין חייב בארבעה מתוך חמשת העינויים, רחיצה, שיחה, נעילה ססנדל, ולכן הוא עדיין עכשיו בין המתענים, גם אם הוא לא יכול להתענות ולצום. שלישית, כותב החסם סופר, וזה החידוש העצום, שגם מי שצריך לאכול בתשע באב, אסור לו לאכול יותר מן הצורך, ואם די לו בשתייה, אסור לו לאכול. וזה חידוש גדול. אילולא החסם סופר היינו אומרים, מי שלא צם, לא צם. אז המשנה ברורה כותב שגם מי שלא צם, לא יתעדן. בתשע באב, גם מי שהוא חולה, לא ראוי שיאכל גלידה, ויתענג בעוגת גבינה ובבלינצ'ס, כמו בחג השבועות. אוכל מה שצריך לאכול כדי שלא יחלה, גם חולי שעים בסכנה, אבל לא יתעדן במאכלים. אז המשנה ברורה זה רק מידת חסידות כביטוי לאבל, אבל החסם סופר מדבר על גוף הצום, האם הוא חייב עדיין בצום, וזה אחד משלושת הסברות שהוא יכול לעלות לתוירו, והוא לא נחשב כמי שאיננו מתענה, משום שאסור לאכול יותר ממה שנדרש. וזה חידוש גדול. ולפי חסם סופר, גם מי שלא יתענה בתשע באב מחמת חולי, עדיין הוא כן מסובב, בתענית, בגוף התענית הוא עדיין מסובב, משום שהוא צריך לצמצם את מאכלו, ולא לאכול יותר מן הצורך. ומכל הטעמים האלה מילתא דפשיטא, שגם מי שאיננו מתענה בתשע באב מחמת חולי, עדיין צריך לאכול סודא מפסקס, כפי שכתוב בגמרא ובשולחן ערוך. ויש להסתפק מי שצריך לאכול בתשע באב. שלושה בני משפחה אחת, כולם אוכלים בתשע באב. זה מצוי בשעת המגפה. ולפני כמה שנים, בעיצומה של מחלת הקורונה, והמון משפחות, היו יותר מבן משפחה אחת, בדרך כלל בני משפחה נדבקו זה מזה, ורבים באותו בית היו חולים ממש. אז שלושה אנשים, שלושה שיאכלו כיחד בתשע באב, האם הם מזמנים או לא. בסוד מפסקס, כל אחד אוכל בפינה שלו ולא מזמנים יחד. האם הדין הזה נוהג גם בתשע באב? נראה לי שכאן אנחנו עם הדבורים. אם בערב תשע באב לא מזמנים, בתשע באב הלחץ כמה וכמה. אבל יש חידוש עצום של הבריס קרוב, שלא רק מובא בשמו, זה מופיע גם בגריז על הרמב״ם. והבריס קרוב אומר שיש הבדל בין ערב תשע באב לתשע באב. ערב תשע באב, דין האדם כדין אוינן, ובתשע באב כדין עבר. והבריס קרוב מתבסס בעיקר על לשון הגמרא בתנ"ך דף למד. רבי יהודה בר אלוהי היה אוכל פת חריבה ושותה עליו קיטון של מים, יושב בין תנור לקיריים, ודוימה כמי שמסי מוטלפונוב. מי שמסי מוטלפונוב דינו כאונן. אונן איננו מזמן. אבל בתשע באב דינו כאבל, ובאבל אין דין שלא מזמנים, אבלים כן מזמנים, אז לפי הבריס קרוב, יש מקום לומר שבתשע באב אין סיבה שלא לזמן, כי זה היסוד הגדול של הבריס קרוב, בתשע באב דינינו כאבלים, בערב תשע באב דינו כאוינן. ולדידי לא נראה לי שיש חלוקה בין ערב תשע באב לתשע באב. כל מה שיש בערב תשע באב, יש בתשע באב, וזה רק מתעצם והולך. בירושלמי, דף חובוב,
המשך של ירושלמי שציטטתי מקודם, יש מחלוקס במשנה, יש מחלוקס בין יהודה ורבונן, האם בתשע באב צריך לחפות את המיטות. יש דין כפיית המיטה בימי אבל. אנחנו בזמננו לא נוהגים בכפיית המיטה, וכבר מפלפלים התוספות והראשונים והפויסקים, למה אנחנו לא נוהגים בכפיית המיטה. אבל אובל חייב לחפות את המיטה, ויש מחלוקס במסכת תענית, האם בתשע באב צריך לחפות את המיטות. ובירושלמי הסבירו, מה הייתה מן דרבנן, למה לפי חכמים לא צריך כפיית המיטה בתשע באב, עושו כמי שמסמו טלפונו, אין אלוהי כויפס מתוסף ולא ישן על גם המיטה כפויה. אז בירושלמי כתוב בתשע באב, לפי חכמים, דונה כמי שמסמו טלפונו. אז אין דיני אבילות, רק דיני ענינות, הלא כל המהות של תשע באב זה אבילוס, ואבילוס זה לא ענינות. ובהכרח צריך לומר, שרק חכמים ברויכה ועומק דעת קודשם קבעו, איזה הלכות מדיני ענינות תקנו בתשע באב, איזה הלכות מדיני אבילות, ובתשע באב, וכך גם בירת תשע באב, אנחנו גם עוננים וגם אבילים, ונחל כך חכמים ורבי יהודה לגבי בכפי יסמיתו, האם דינוי כעונן או כדינוי כעובל, וזה בתשע באב גופו. יתרה מזו, באור זרוע, וגם ברבי מדיבר הראשונים, אור זרוע הלכס תשע באב סמטוף תת זין, הוא מביא שיטה מן הראשונים, שתשע באב בבוקר לא אומרים נחיים, אלא רחיים. כי תשע באב בבוקר זה כמי שמסיימו טלפונוב, ורק אחר הצהריים זה כמו לאחר סתימס הגוילל. המקור לשיטה הזו, דברי גמור בתלס, כך גם בירושלמי, שהציתו את האור תשע באב אחר הצהריים. ובעצם רובו של היכל נשרף בעשור הבאב. אבל הציתו את האור בבית המקדש תשע באב אחר הצהריים. ולכן בבוקר עדיין לא נוהגים מנהוג אבלס, כמי שמסיימו טלפונו, ולכן אומרים רחם, ורק אחר הצהריים אומרים נחם, כי עונן לא מקבל תנחומים. אני רק רוצה להביא מקורות, שגם בתשע באב גופו יש ענינות, ולכן יש שיטה בראשונים שבבוקר דינוי כעונן, אחר הצהריים דינוי כעובל, מחלוקת ביהודה וחכמים לגבי כפי יסמיתו, הם דוי מכעונן או כעובל, ולכן אני לא חושב שהחלוקה ערב תשע באב מול תשע באב. לפי עוז הרוע, תשע באב בבוקר ותשע באב אחר הצהריים, לפי ירושלמי, מחלוקת יהודה ורבונן, ולכן אני אומר, בתשע באב יש דיני עוננות ודיני אבלות. וחכמים קבעו איזה הלכות של עונן יש בתשע באב, איזה הלכות של עובל, וכך גם בערב תשע באב. ולכן, לכאורה מסתבר שאם בערב תשע באב לא מזמנים, קל וחומר בתשע באב. אבל מצד שני צורך עיון, משום שבסודו המפסקס כתוב להדי ושכנוך שנהגו לשבת על גבי קרקע. אני לא חושב שמי שצריך לאכול בתשע באב אחר הצהריים יושב על גבי קרקע. תשע באב אחר הצהריים כבר מותר לשבת כרגיל. ערב תשע באב אחר הצהריים גם מותר לשבת כרגיל. זה רק הלכה מסוימת של סודו מפסקס שהוא אוכל על גבי קרקע. אם נאמר שדין סודס תשע באב כסודו מפסקס, היה ראוי לחדש הלכה שמי שצריך לאכול מחמת חולי בתשע באב אחר הצהריים צריך לשבת על גבי קרקע כשהוא אוכל. התירוץ היחיד שאני יכול לומר, שבדרך כלל חולי שצריך לאכול בתשע באב לא אוכל סעודה, לא נוטל את ידיו, ולכן אין דינו כסעודה המפסקת. אבל מי שאכן אוכל סעודת פת בתשע באב אחר הצהריים, לכאורה נראה לי שהוא צריך לשבת על גבי קרקע, לא יגורע מסעודה המפסקת, כי אבלות בתשע באב חמורה יותר מאבלות בערב תשע באב, אבל לא מצינו הלכה הזו משום שבדרך כלל לא אוכלים סעודות, ובאמת לא מצוי בכלל בתשע באב שחולה שצריך לאכול יטול את ידיו לפת ויאכל פת, זה מאוד לא מצוי. בעצם דין חולה בתשע באב יש חידוש באוכל שולחן טוב קוף נון דל סיף זין, והאוכל שולחן בסימן הזה כותב כמה וכמה חידושים גדולים בהלכות תשע באב. ואני מסתת את לשונו, עוברות ומניקות מטענות ומשלמות בתשע באב, זה העתק של לשון השולחן ערוך.
ואפילו בתשע באב, אם הן חלושות, וקרוב הדבר שיפלו לחולי, אף בלא זקנה, אין להם להזען או איס. אומר אוכל שולחן, עוברות ומניקות חלשות, שקרוב הדבר שיכלו, הם לא יכלו, אין להם להזען איס. מבוא בדבר אוכל שולחן, שלא צריך לחכות עד שיחלה, אם אנחנו יודעים מראש, קרוב לוודאי שיחלה, מניעת המחלה דינה כטיפול במחלה, וכשם שחולה לא צריך לתנות בתשע באב, גם מי שצפוי לחלות וליפול למשכב, גם הוא לא צריך להתנות. וזו שאלה מצויה. יש אנשים שבצום סובלים ממגרנה נוראה. ועוד מעט נדבר קצת יותר בהגדרת החולה שמותר לו לאכול בתשע באב, אבל יש מצבים די שכיחים שאדם מרגיש טוב בכניסת החום, אבל ידוע לו מעבר לכל ספק שבעוד כמה שבועות, בעוד כמה שעות, כמה שבועות זה לא קשור ללחס תשע באב, שבעוד כמה שעות הוא יחלה, הוא יפול למשכב, הוא יהיה משותק לחלוטין, אז לפי אוכל שולחן לא צריך להמתין עד אז, אלא אדם שעתיד לחלות דינו כחולה, כמובן עתיד לחלות בתשע באב, ולכן הוא לא צריך להתחיל להתענות. כך כותב אוכל שולחן. והשאלה נשאלת, לשיעורים או לא לשיעורים? מצד אחד, לא מצינו דין של שיעור בתשע באב. ואני אומר דברים מאוד ברורים ונחרצים, משום שיש אחרונים שמפלפלים, יש דין שיעורים בתשע באב ואין דין שיעור בתשע באב, הלא כמה הלכות למדנו שבהם דין תשע באב כדין יום הכיפורים, חמשת העינויים לא נוהגים בשאר הצומות, רק בתשע באב כחומרת יום הכיפורים, רק תשע באב כמו יום כיפורים זה מערב עד ערב, הצום מתחיל מלילה ולא בבוקר, רק בתשע באב כתוב שחנוך עוברות ומניקות מתענות ומשלימות בתשע באב כשם שמתענות ומשלימות ביום הכיפורים. אז לגבי כמה וכמה הלכות החמירו בתשע באב כמו ביום הכיפורים, ויש מנחוינים שומעים אולי גם בתשע באב צריך לאכול לשיעורים, אבל לדעתי מכיוון שאף אחד מן הפויסקים בתוף קוף נון דלת בלחס תשע באב לא כתוב שחוי לאוכל לשיעורים, וכולם כותבים את זה בלחס יום הכיפורים תוף רשיות חס, וכי יש ראיה גדולה מזו שבלחס תשע באב אין דין שיעורים. אחד הכללים בשולחן אורך, שולחן אורך רצה לקצר כמה שאפשר את השולחן אורך, ולכן הוא לא כפל הלכות, הוא שמח על הלמדן שיקיש ממקום למקום וילמד הסתום מן המפורש, אבל פה לא עולה על הדעת לומר שהשולחן אורך סומך שנלמד תשע באב מיום הכיפורים. אילו ההלכה הזו של שיעורים היה כתוב בתשע באב, יכולנו ללמוד אם מה בתשע באב הקל צריך לכל שיעורים, קל וחומר ביום כיפור החמור. אבל אם אנחנו מוצאים את הדין הזה ביום הכיפורים החמור, שיש בו קרת ואיסא דאורייתא, לא נוכל לדעת שגם חול בתשע באב צריך לכל שיעורים, כי לא לומדים את הקל מן החמור. יותר מזו, בדרך כלל, כל ההנחה שבה זה וילמד על זה, אנחנו לומדים את המאוחר מן המוקדם, אבל לא את המוקדם, מן המאוחר. ומכיוון שהלכס תשע באב תוף קוף נון דלת לפני הלכס יום הכיפורים תוף רשיות חס, לא סביר שהשולחן ערוך לא כתב הלכות הזה בתשע באב, והוא שמח על כך שנלמד את זה בעוד כמה שבועות, או חודשים, או ימים, תלוי בקצב הלימוד. ולכן ברור שבתשע באב אין דין שיעורים. ואף על פי כן כותב המשנה ברורה, בי הלכה תוף קוף נון דלת בשם סייפה פסחא יוילם, לגבי מחלת החולרה, שצריך להמליץ לאנשים לאכול פוחס מקזבס, לאכול לשיעורים. אז במנחס אושר על מחלת, לא הקולרה, אלא הקורונה. אז המשנה ברורה, תוף קוף נון דלת, כמו רבים מן האחרונים, מדברים על מחלת מגפת החולרה, שהיה מאוד מאוד שכיח ומצוי בזמנם. בדור שלנו, לא יכול לומר זכינו,
לקינו במגיפה קשה, ואחרי שנה של קורונה יצא לאור מנחה סושו, שרלס אצ'ובס, על מגיפת הקורונה. כאשר הספר יצא לאור כולם חטפו את זה, זה היה רב מחר. היום אף אחד לא רוצה לנגוע בספר הזה. לא רוצים לזכור קורונה, לא רוצים להתקרב, כאילו אפשר להידבק מן הספר. אם קונים את זה, לא נדבקים מן הספר, רק בדברי תורה. אבל לכל פנים, יש שם סימנים ארוכים ודיונים ארוכים וממצים ועמוקים בכל הסוגיות של המגיפה, ופרפלתי שם בריחות בפסק של כמעט כל גדוי לישראל, השואל המשה ולביסול סלנטר, שבתקופת מגיפה גם בריאים יאכלו. מסופר על הביסול סלנטר שעלה לבימה ביום הכיפורים, ואכל מזוינס ושלח את כולם לאכול, אבל זה לא סוגיה שבה אנחנו עוסקים היום. אבל מכל מקום, כותב המשברור בהלוך הטוב קופנו דלת, שיש לאכול לשיעורים. ויש מי שרוצה ללמוד מדבריו, שגם בתשע בו יש דין של שיעורים, והסברתי. הסברתי בספר הנ"ל. חולה שמותר לאכול בתשע בו אין דין שיעורים. אבל כאשר אנחנו שולחים אנשים בריאים לאכול, מחשש שמא יאכלו, אז צריך לאכול לשיעורים. משום שכרגע אדם איננו חולה, ולכן מה היתר יש לו לאכול? רק למנוע מחלה צריך לאכול לשיעורים. האם אני אומר את זה גם לגבי אורך השולחן? לא. וכאן אני רוצה לחדש משהו שיש בו מן הדקות. אורך השולחן אומר, אם קורב לוודאי שיחלה, דינו כחולה. ולדעתי אם קורב לוודאי שיחלה, לא צריך לאכול לשיעורים. במגפת החולרה, זה לא היה קורב לוודאי שיחלה, אבל אם יחלה, זה חולה שיש בסכנה, יכול למות. ולכן חששו אפילו לחשש רחוק. וכאשר החשש הוא רחוק שיחלה, אז המליצו לאכול לשיעורים. משום שמבחינת הסבירות, אין סבירות גבוהה שיחלה. ואף על פי כן, מכיוון שמדובר במגפה קשה, ומחלה קשה, ואם יחלה חלילה, הוא יכול להסתכן, ולכן גם אלה שפסקו שכולם יוכלו, בחייה אגב, אני צריך לאכול לשיעורים. יתרה מזו, המשנה ברורה מעתיק מפסחי יוילם. והמשנה ברורה הרבה פעמים מעתיק תשובס משני ספרים. וזה תגלית שלא רבים יודעים. אני חושב שלחפץ חיים הייתה ספרייה מאוד קטנה. לא היו לו שוטים. כשהוא כתב את המשנה ברורה, כנראה שהוא השיג את כל ספרי היסוד על שולחן אורך אור החיים. ולכן הוא מצטט תדיר את המאמר מרדכי, את הישוע סיאנקויב, את המוירוק ציור של רבי ינקה ומדין, שולחן אורך הרב. אבל בכל פעם שהוא מצטט שוטים, הוא העתיק מפסחי יוילום ומפסחי תשובה. אלה שני ספרים שיצאו לאור קצת לפני המשנה ברורה, מגדוי לליטה. אחד היה מוץ בווילנה, פסחי תשובה, השם שלו היה מאוד דומה לשמו של התומס הדשן, ישראל ישראלין, היה מוהר צדק בווילנה, הספר הזה יצא לו 30 שנה לפני המשנה ברורה, ופסחי עולם, שהוא היה בבלוז'ן אני חושב, ושני הספרים האלה אינם מן הדקדקנים, והם מצטטים תשובה שלא בדקדוק, והמשנה ברורה העתיק מהם. ולכן יש כמה מקומות במשנה ברורה כשהוא מצטט שוטים שהם לא בדקדוק. המשנה ברורה תמיד הוא דקדקן מופלא בספרים שהיו תחת ידו. אבל מי שיכשיל אותו כמה פעמים זה הפסחי יוילום והפסחי תשובה. וכאן בסימטוף קופנו דלת הוא מצטט מפסחי יוילום. אני חושב שהוא לא היה מודע שבעצם הוא מצטט את הצמח צדק. כי הפסחי יוילום מצטט ספר דברי נחמיה, ובדברי נחמיה הוא היה לבבית שחוסד והוא הדפיס תשובה של הצמח צדק, ומה שהמשנה ברורה מצטט מפסחי יוילום בעצם זה תשובה שמודפסת גם בשרלס אצ'ובס צמח צדק, והצמח צדק הוא זה שכותב את הדברים הנ"ל בשעת מחלת החולרה, צריך
לאכול שיעורים, פוחס מקוסבס, והלשון של רבי הלוחם, שמתיק את הפסחי עולם, שמתיק את הדברי נחמיה, שמתיק את הצמח צדק, אבל הלשון הזה מתחיל עם הצמח צדק, כך יש להורות לשואלים. דבהוכי הוא לא מבטל את הצום לגמרי, ורחמונה ליבה באי. והלשון הזה מוכיח שזה לא פסק הלוחה. לפי הלוחה אין דין שיעורים, אבל מכיוון שמדובר באנשים בריאים, שרוצים להתענות, ורוצים בכל זאת להימנות בין המטענים על חום בייס מקדושנו, אז יש להמליץ להם, רחמונה ליבה באי, שיש להם אופציה שראוי ממידת חסידות, שלא יאכלו כשיעור אלא פוחס מכשיעור, כך מבוא בכל המקורות הנ"ל. אז ציטטתי בתחילת השיעור את החסם סופר. החסם סופר אומר שחולה שצריך לאכול בתשע באב אסור לו לאכול יותר ממה שהוא צריך. אבל גם החסם סופר לא כותב שיעורים. גם החסם סופר כותב אם די לו בשתייה שלא יאכל, די לו באכילה מועטת שלא יאכל יותר ממה שהוא צריך, אבל גם החסם סופר לא כותב שיעורים, וזה מאוד מאוד משמעותי. כדברי החסם סופר, שחולה שצריך לאכול ביום הכיפורים, עדיין לא הותרה הרצועה לגמרי, ואין לו לאכול יותר ממה שהוא צריך, כתבו עוד כמה מגדוי ליוילם החשובי הפויסקים, קודם כל תלמידו של החסם סופר בשובס מרמשיק, גם הוא כותב כדבריו, וגם רב שלמה קלוגר בשאר הסתשובס שנויס חיים, אחד הספרים, הספרים הנפלאים של רב שלמה קלוגר, שלויס חיים, שאר הסתשובס השכנוח על החיים, ושניהם כתבו כמו אחסם סויפה. אז התחלנו עם הדברי נחמיה והצמח צדק. וזה מביא אותנו לדיון נוסף בהלכס צום בתשע באב. אמרתי שבתשע באב אין דין שיעורים. והראיה הגדולה שלי, עצם העובדה שאף אחד מחשובי הפויסקים בסוף תוף קוף נון דלת בין דין חולי שאוכל בתשע באב ולא כותב שיעור. רב חיים בריסקר בסטנצל, לא בספרו על הרמב״ם, בסטנצל ממהי, כותב שחולה, גם חולה שאין בסקונה, אין לו שום מצווה לצום בתשע באב, והוא מדקדק מלושן השולחן ערוך. חולה שצריך לאכול בתשע באב, אין צורך עומד, לא צריך עומד, זאת אומרת לא צריך הערכה של רופאים כמה הוא צריך לאכול, ובמוקם חולי לא גזרו רבונן. מדייק רב חיים, במוקם חולי לא גזרו רבונן. יש סיפור, מישהו פעם אמר לבריסקרוב, אף על פי שהוא חולה, והרופא אמר שהוא צריך לאכול בתשע באב, אבל הוא מאוד פרומר, הוא מרגיש יחסי טוב, והוא סיפר לבריסקרוב שאני כן מתכוון, סייעתא דשמיא, לצום בתשע באב. אמר לו בריסקרוב, אבל אל תשכח קבלת תענית במנחה, בערב תשע באב, כך אמר לו בריסקרוב. הוא התכוון לומר, אין לך תשע באב, אם אתה רוצה להתענות, זה תענית יוחיד. ותענית יוחיד צריך קבלת תענית בערב תשע באב. אז בריסקרוב אמר לו, יפה מאוד שרצה לדעת שאתה בכל זאת רוצה לצום בתשע באב, אבל אל תשכח קבלת תענית. במנחה בערב תשע באב. אז בריסקרוב הלך בדרך אביו, במוקם חולי, לא גזרו רבונן, חכמים לא תקנו את הצום לחולים. זה חידוש אולי קצת מופלג. אורך השולחון, גם הוא כותב שלא צריך שיעורים, אבל אורך השולחון בדרך כלל מדבר בשפה יותר של הפויסקים. אורך השולחון אומר, לא מצינו שיעורים בדרבונן. ביום הכיפור, שהוא מדובר בישדיורייסה, בקורס, מצינו שיעורים. אבל בדרבונן, באיסר של תשע באב שהוא בדרבונן, לא מצינו שיעורים. המסקנה אותה המסקנה, אבל הסגנון, סגנון אחר. נפקא מינה, אולי בין אורך השולחן לרב חיים, כשאדם עדיין לא חולה, אבל הוא עתיד לחלות. אז אולי כאן יוצא נפקא מינה, אבל לא בהכרח. אז לפי רב חיים בריסקר, אין דין תשע באב לחולים. אורך השולחן גם הוא אומר, לא צריך שיעורים. חסם סופר אומר, בכל אופן, סור לאכול יותר ממה שצריך. לפי רב חיים,
לא כל כך מסתבר דברי אחסם סויפה. אחסם סויפה ורב חיים לא הולכים ביחד. כי לפי רב חיים, אם הוא חולה, אז אין לו תשע בו. אם אין לו תשע בו, ואין לו תשע בו. אז הוא יכול לאכול רגיל. הדברי נחם יבצר מחצדק, שהביאלוך מצטט, אבל בגלל שלא ראה את הדברים במקורם, הוא לא היה מודע לחידוש עצום של שיטתם, והם סבורים שאין היתר לחולי שאין בסכונה לחול בתשע בו, רק חולי שיש בו סכונה. וחולי שאין בסכונה אין לו היתר לחול בתשע בו, וזו חומרה גדולה. והם מדייקים מלושן שכנוח, חולי שצריך לחול אין צורך או עמד. זאת אומרת, לא צריך לשאול רופא כמה הם צריכים לאכול, אבל כל היתר לאכול תשע בו זה רק מחשש סכנה. כך דעת הצמח צדק, הדברי נחמיה שואל את הצמח צדק, והצמח צדק מסכים לדבריו, ואף על פי שמשברו הוא מצטט מאותה תשובה, אבל הוא מצטט רק מפסחי עולם, ולכן אין הלכה כמותם. כל יתר הפויסקים נקטו כדבר פשוט, וכך גם המשנברור שגם חולי שאין בו סכונה, פטור מנצום בתשבב. וזה מביא אותנו לשאלה גדולה. איך מגדירים חולי לגבי דיני תשבב? תשבב הוא הצום החמור ביותר, כמובן מלבד יום הכיפורים. ויהודים טובים רוצים להתענות בתשבב. ובכל שנה כל כך הרבה אנשים שואלים אותי, הרופא אמר שצריך לאכול, האם באמת אני צריך לאכול? אז מצד אחד, חולי שאין בו סכנה פטור מן הצום. אבל בגלל שלא מדובר בסכנת נפשות, הרבה אנשים בוחרים כן לצום. זה לא מרגיש טוב, יש לי קצת חום, אבל לא מדובר בחולי שיש בו סכנה, ואנשים רוצים לצום. אז לפי רב חיים, טענס יוחד. אני חושב שאין עיקר הדין כרב חיים, מדובר בחידוש גדול שמתאים. מתאים לבריסק, מתאים לרב חיים, לבריסק הרוב. אבל אורך השולחן מדבר בשפה אחרת. זה דרבונן אין דין שיעורים. ולשיטתו, אם אדם בכל זאת מתענה, ודאי שקיים מצווה. לא בטוח שזה ראוי. ולכן, מי הוא חולה? וזו שאלה מרתקת. בשלושה תחומים בהלכה יש כולה לחולה שאין בו סכנה. שלושה תחומים בהלכה, גם חולה שאין בו סכנה, יש בו כולה לעבור על מצווה כלשהי. חולה שאין בו סכנה בשבס, מותר לו לעסוק ברפואה. ולא גזרו לגביו גזרס שמו ישחוי קסממונים. כך מבוא בשין חופכי סיף י' ז'. שם כתוב, מי הוא חולי שאין בסכונה שהוא התיר לו אמירה לנוכרי? לא רק שחי כסממונים התירו לחולי שאין בסכונה, אלא גם אמירה לנוכרי, מי שנופל המשקף. הרמו כותב, חולי כל גופוי. והסברתי בכתבים שלי, בתשובות שלי, שלדעתי אין כאן מחלוקת בין המחבה והרמו. הרמו מחדד יותר מה זה נופל המשקף. כי נופל המשקף זה מבחן סובייקטיבי. יש אנשים, רק תיתן לו תירוץ טוב, והמצב הטבעי שלו הוא מאוזן, לא מאונח. רק תן לו תירוץ, והוא ישמח לבלות את רוב ימי חייו בנופל המשקב ולשכב במיטה. יש אנשים היפראקטיביים שכל עוד נשמתו באפו לא מסוגל לשכב במיטה, הוא יתרוצץ, הוא פעלתן, הוא יעבוד. ולכן כאשר שכנוח כותב נופל המשקב, זה הגדרה יחסית. מה זה נופל המשקב? אומר הרמ"א, חול הכל גופוי. בדרך כלל, אנשים שבשפת ההלכה נגדיר אותם אנשים בינוניים, אנשים נורמליים, אדם נופל למשקב כשהוא מרגיש חולה. וזה הגדר של הרמ"א, חול הכל גופוי. כשיש לך סריטה באצבע, אדם לא שוכב במיטה. או גם כשיש לך כאב ברך. אתה הולך פחות, אבל אדם לא שוכב במיטה. כשיש לך שפעת ותחושת חולי כללית, וזה חול הכל גופוי, בדרך כלל אנשים שוכבים במיטה ונחים. ולכן הרמ"א והמחבר זה לא מחלוקת. השולחן ערוך כותב נופל המשקף, והרמ"א כותב חול הכל גופוי.
מה שני התחומים האחרים? צומות, כל שם מסכון הפטור אפילו מתשע בו, ולא מי באי בשאר הצומות. התחום השלישי, יורדי עקוף נון ה', התירו לכל שם בסכון לאכול מחלות אסורות שלא כדרך אכילה. ומקור הסוגיה הזו בפסוחים תף חוף ה' עמוד בייס. אלה שלושת התחומים שהתירו לכל שם בסכון. אבל הגדר של חול השם בסכונה מצינו רק בלכות שבת. לא בירודי קופנון ה' ולא בתוף קופנון ד' בורחיים, לא מצינו מי הוא חולה. איך מגדירים חולה? וזה ויכוח בין גדולי הזמן, בין המנחס יצחוק למנחס שלוימו. רב שלמה זלמן כותב סברה מעניינת, והוא כותב אולי רק בלכות שבת, נאלצו לצמצם את הגדר של חולה כדי להשאיר מקום לגזיר שחיק הסממונים. כי בכל זאת חז"ל אסרו עיסוק ברפואה משום שחיקת הסממונים. ואם התירו לחולה שם בסכון, אלא כל החולה, אז למי גזרו שחיקת הסממונים? אומר רב שלמה זלמן, יכול להיות שלכן רק בשבת מצינו הגבלה ומי יכול לשם בסכון, ולא בשאר שתי הלכות. אבל מצד שני, לא מסתבר שכל אדם שיש לו מחוש בעלמה, התירו לו איסורים דרבנן, בפרט תשעה באב שאיסור חמור ביותר, זה תקונת הנביאים, זה דברי קבלה. אז לא מסתבר שכל תחושה כלשהי של חולי מתיר לאכול בתשעה באב. אז בקונטרה שלפנינו יש שתי מקורות חשובים ביותר שלא הביאו הגדולים הנ"ל, לא לגבי צום, אבל לגבי הדין ביורדיה, שהתירו איסא דרבנן ששלא כדרך אכילה, שלא כדרך הנוע, לכל שם בסכונה, רבן ירוחם כותב, וציטטתי את דבריו שבקונטרס שלפנינו, שתי מקורות חשובים ביותר, תשובה סרמו ורבן ירוחם. רבן ירוחם מביא את הגמורה בנתיב י' חס חילה גמר, הדי אמרינן, שלא יהיה במקום סכון המותר באיסור דרבנן, דווקא בחולי שבגופו, אבל על מה כעושה מדרבנן כיוון דלק אלה צערו? כשיש רק צער, לא יתירו. תשובה סרמו כותב דברים יותר מפורשים בסוף סימן קוף חוב ד', והוא כותב להדיה, מי שהולך על משנתו, רק שיש לו איזה מחוש, לא מקרה חולי. כמו שהזכירו הפויסקים לעניין, שבוס דאמיר לנוכרי בחוי לשם בסכונו. אז שוב הסרמו מדמה את הדין ביורדיה לדין בהלך השבס, ואני חושב שהוא הדין והוא הטעם לגבי דין חוי לבתשע בו. רק חוי לשנפל למשכב וחוי לכל גופוי הוא זה שמותר לו לכל בתשע באב. כך נראה לעניות דעתי. אורך השולחן אמרתי כותב כמה חידושים גדולים באותו סעיף בסימנטוף קוף נון דלת, והוא כותב בניגוד למה שאמרנו זה אתה חוי לשם בסכונה שמותר לו לאכול בתשעה באב, זה אפילו אם לא נשכב במיטה, לא נפל למשכב ולא שוכב במיטה, כי אם הוא שוכב במיטה דינו כחוי לשיש בסכונה ומותר לו לאכול גם ביום הכיפורים. חידוש גדול, כל מי ששוכב במיטה מותר לו לאכול ביום הכיפורים, כל מי ששוכב במיטה מוגדר כחולה שיש בסכונה. הלא זה סותר את הסעיף באורחה עם שין חופכי סעיף י' ז' שנופל המשכב. התירו לו אמירה לנוכרי, אבל לא יותר. אוכל שולחון איננו חשוד לכתוב טעויות גסות כאלה, היה גאון עולם. ברור מה כוונתו. ואוכל שולחן מתכוון לומר, אדם שנפל למשכב ואנחנו לא יודעים מה יש לו, והוא כל כך תשוש והוא לא יכול לקום מהמיטה, עלינו לחשוש שם אוכל שיש בסכונה ונעשה הכל בשבילו. נצווה עליו לאכול ביום הכיפורים. מדובר במצב שאין רופא ולא יודוע מה יש לו. הוא תשוש וחלוש ושוכב במיטה, פוסק אוכל שולחן, צריך לחשוש שאוכל שיש בסכונה. נחלל שבת להביא רופא, נכפה עליו, נמליץ לו לאכול ביום הכיפורים,
ובפרט לפי הידע הרפואי שהיה בזמנם, אדם ששוכב במיטה ולא מסוגל לקום, ואנחנו לא יודעים למה חזקתו ככל שיש בסכנה. אבל בערך השבס אנחנו עוסקים באדם שאנחנו יודעים מה יש לו. אם הוא נפל למשכב, הוא חלש, חולה כל גופו, דינה ככל שאין בסכנה. אבל אם הרופאים קבעו שהמחלה שלו איננה מחלה מסוכנת, כמובן שאין דינו ככל שאין בסכנה. ולכן הוא חשולך מדבר על מצב אחד, וכל יתר הפויסקים בערך השבס מדברים על מצב שונה לחלוטין. עצם העובדה שאדם שוכב במיטה, ודאי, לא נותן לו ממד של חולש יש בסכנה. הוא חשוב מדבר על אדם שנפל למשכב והוא תשוש ולא יכול לקום במיטתו, ואנחנו לא יודעים מה מחלתו. אנחנו חוששים שמה חולש יש בסכנה, ומותר לאכול אפילו ביום הכיפורים. ולכן, בתשע באב שחולה אוכל, מדובר בחולש שלא נפל למשכב. וממילא אני אומר, הוא לא נפל למשכב ברמה של אותו אדם ששוכב במוטה ולא מסוגל לקום. אבל עדיין אין בהכרח סתירה בין אורך השולחן לרמו. יכול להיות שגם אורך השולחן יסכים שחולה שמותר לאכול בתושב וזה רק חולה כל גופוי. אדם שמרגיש חולה ואנשים כמותו נכנסים למיטה, ולכן אני לא חושב שדברי רמו סותרים את אורך השולחן. עוד רגע אדבר חידוש עצום של רב מוישה שאני לא יכול להסכים לו. אז בשולחן אורך כתוב, וזה לשון השולחן אורך שציטטתי כבר כמה פעמים היום בלילה, חולה שצורך לאכול מאכיל מויסוי ואין צורך אוי מיד. מה הכוונה חולה שצריך לאכול? לכאורה הכוונה פשוטה, לא כל חולה צריך לאכול. ובזמננו בפרט אנחנו מכירים המון מחלות, אדם יש לו לפעמים מחלה אפילו קשה, צריך לקחת תרופות, אבל לא בכלל שצריך לאכול. אפילו מחלת הסרטן לא עלינו, לפעמים בשלבים ראשוניים האדם מרגיש בריא לחלוטין, הוא נמצא בכוחו, הולך לעבודה רגיל, אבל מחלה קשה מקוננת בו בתחילתה, והוא צריך להתפלל ולטפל חלילה שלא יסתכן. אז יש חולים שלא צריכים לאכול. מי קובע מה זה צריך לאכול? שני דרכים אפשר לפרש, או שהרופאים אומרים שהצום לא טוב למחלה הזו והחולה הזה צריך להתחזק ולא טוב לו הצום. זה דרך אחד לפרש חולה שצריך לאכול על פי הרפואה המקובלת, או שמה חולה שצריך, שהוא מרגיש שהוא צריך לאכול. כאין שמצינו לגב החולה שיש בסכון, החולה שאומר צריך אני, שמחל אני שבס בשבילו, שאוכל ביום הכיפורים. אז הכוונה חולה שצריך לאכול יכול להיות מבחן אובייקטיבי שקבעו רופאים, או מבחן סובייקטיבי שלפי הרגשת ליבו. ואני חושב ששני פירושים נכונים, בין כך ובין כך, מותר לו לאכול בתשע באב. רב מוישה בתשובס, אור החיים, חלק ד', סימן עין ד', כותב, הוא דן בשאלה על אוכל המעיסה, אדם שהולך לעבודה, הוא לא מרגיש טוב, הוא מרגיש חלש במהלך העבודה. אור החיים חלק ד' סימן קוף יו ד', אני חושב שלפני כמה שניות אמרתי בטעות עין ד', זה בסימן קוף יו ד'. כותב למוישה, וכך הוא מפרש למשנה ברורה. הלשון של המשנה ברורה, חולה שצריך לאכול, רוצה לומר שהוא חלוש וחש בגופו, אף על פי שאין בו סכנה, מאכילים אותו. אומר למוישה, מה הכוונה חלוש וחש בגופו? שהוא מרגיש פחות טוב מרוב האנשים כשהם צמים. זאת אומרת, הוא מרגיש רע או פחות טוב מסתם עד אינשה, מרוב בני עדים כשהם צמים. יתרה מזו, כותב למוישה, וזה חידוש על גבי חידוש, אדם שחלש מטבעו
והוא צם יותר קשה מרוב האנשים, דינוי כחוילה. ואני אתאמיה? אז אנחנו נפסוק שכל האנשים החלשים פתולים מן הצום בתשבוב? יכול להיות דבר כזה? אדם שהוא חלוש בטבעו משאר בני האדם, ויותר קשה לו הצום, זה הכוונת המשברור, חלוש וחש בגופו. אין הדברים מתיישבים על הלב. וגם לא מתיישב על הלב שאדם שמרגיש פחות טוב מאשר שעה בני אדם. אני חושב שכל אדם בצום מרגיש כפי שהוא מרגיש. יש אנשים שצמים קל מאוד, יש אנשים שצום קשה להם, יש אנשים שבכל צום יש להם מגרנות בלתי נסבלים. אני חושב שהמבחן הוא האם אתה מרגיש יותר גרוע ממה שאתה מרגיש בדרך כלל בצום, וצריך להיות הרבה יותר גרוע. אז אם אדם מרגיש חולשה קיצונית או כאב ראש קיצוני, לא כהרגלו בשאר הצומות, אז דינוי כחוילה והוא יכול לשבור את הצום. אבל זה תלוי בכל אדם ואדם. אי אפשר לומר שאדם שמרגיש פחות טוב מרוב שאר אנשים פטור מן הצום, לא מתיישב על הלב, ובפרט כאשר תמיד הוא צם יותר קשה מאחרים, כל אדם חייב בצום. אנשים לפעמים אומרים לי בצום, אני לא מרגיש טוב, ואני אומר לכן, תקנו שתצום. כי ביום כזה אתה לא אמור להרגיש טוב. חזל, תקנו שתצום כדי שלא תרגיש טוב. הצום הוא אחד מחמשת העינויים שתקנו חזל כדי שלא נרגיש טוב. אבל כאשר מדובר במשהו קיצוני, מסתבר שדינוי כחוילה. לגבי המשנה ברורה, אני חושב שהפשט הפשוט במשנה ברורה הוא בא לפרש מה נקרא שהוא צריך לאכול. קודם כל הוא חולה. הוא צריך להיות חולה. חולה שצריך לאכול זה חולה שהוא חלוש וחש בגופו. והוא חש בגופו שהוא צריך לאכול. אז המשנה לא בא כאן להגדיר מה זה חולה. מה זה חולה זה חולה. הוא בא להגדיר מה זה שהוא צורך לאכול. אז התוספת במשנה ברורה באה להסביר מה זה שהוא צורך לאכול, לא מה זה חולה. חולה זה חולה. וכפי שהוכחנו מדברי רבן ירוחם והרמ"א, חולה רק נופל המשכב. חולה כל גופוי. זה הגדר של חולה שפטור מן הצום. מה זה חולה שהוא צריך לאכול? שהוא חלוש וחש בגופו. שהוא מרגיש בעצמו שהוא צריך לאכול. אבל קודם כל הוא צריך להיות חולה. לא כל מי שמרגיש שהוא צריך לאכול, מותר לו לאכול בתשבו. אז אלה דברינו, ועסקנו בכמה גם הגדרות מחודשות וגם הלכות פסוקות לגבי דיני חוילה בתשבו. כותב הרמב״ם פרק הלוך א' מלכות תעניות, יש שם ימים שכל ישראל מתענים בהם מפני הצרות שנעשו לאבותינו. הרמב״ם עונה והולך את ארבעת הצומות שכולם קשורים לחורבן בית המקדש. אבל הרמב״ם כותב, ועכשיו אני מצטט את לשונו במלואו, יש שם ימים שכל ישראל מתענים בהם מפני הצרות שנעשו לאבותינו, לעורר הלבבות לפתוח בדרכי התשובה. הזיכרון הוא יסוד כל כך חשוב ביהדות, בתורת השם, בהלכה. יהודי חי בעבר ועיניו צופיות לעתיד. הוא חי בעבר ומשם הוא שואב כוחות ותעצומות. הוא צופה לעתיד בתקווה של ימי גאולה קרובים. הזיכרון הוא מן הדברים החשובים ביותר בתורת השם. אבל מה תכליתו של הזיכרון? נצטווינו לזכור גם את ימי התהילה שלנו, את יציאת מצרים, מעמד הר סיני. חז"ל תקנו תקנות רבות שהם זכר למקדש. אבל נצטווינו לזכור גם את הטרגדיות וגם את ימי החורבן וגם את ימי האבל. ועשו לא רק זכר למקדש אלא גם זכר לחורבן. ונצטווינו לזכור ולהתענות בארבעת הצומות המפורטים
בנובי זכריו פרק חס. אלה וגם אלה, כאן וגם כאן, אין תכלית הצום בעצם הטענית, ואין תכלית הזיכרון בעצם הזיכרון, והתכלית אפילו איננה לשמוח בימי החג ולהתעצב בימי החורבן. בשתי הזיכרונות, התכלית בסופו של דבר זה עבוד הסוכר. ובדרך כלל, לפני חג המצות, בימי החגים, אנחנו מדברים הרבה על זכר ליציאת מצרים, על המצווה של סיפור יציאת מצרים. ועל דברי הרמב"ן הנשגבים בסוף פרשת בו, שנצטווינו לזכור יציאת מצרים כדי להתחזק באמונה ובביטחון, כדי לקבל עול מלכות שמיים. כולם זוכרים את מה שאני תמיד אומר, עד שהגיעו תלמידיהם ואמרו, הגיע זמן קריאה שמה של שחרית. זו התכלית של סיפור יציאת מצרים. וכך גם בזיכרון ימי החורבן, כותב הרמב״ם, לא רק להתעצב ולא רק להתאבל, לעורר הלבבות לפתוח בדרכי התשובו. והרמב״ם הולך ומסביר, לקינו כי חטאנו, ובזיכרון המעשים האלה נשוב להיטיב. אז בימים האלה אנחנו מצפים ממנו, הקדוש ברוך הוא, גם לשוב בתשובה, לתקן את מה שקלקלנו, לבנות את מה שהרסנו. ולכן כותב הרמב״ם, לעורר הלבבות לפתוח בדרכי התשובה. והדבר הראשון, וזה מחזיר אותנו לפרק א' הלוכה א' בתחילת הלכות העניות, כותב הרמב״ם, מיסססי של תורה לזעוק ולהריע ולהתענות על כל צרה שלא תבואו. והרמב״ם מפרש פירוש מקורי, אם תלכו עם בקרי, אף אני אלך עמוכם בחמת קרי. כותב הרמב״ם, קרי זה מלשון מקרה, שאם אנשים יתלו במקרה, זה קרה, זה קרה, אז הקדוש ברוך הוא כאילו יפקיר אותנו למקרים, כי אנחנו צריכים להאמין בהשגוחי פרוטיס, דברים לא קורים סתם. כולם זוכרים את מאמה חזל, כל דור שלו נבנה בית המקדש ביומיו, כאילו חרב בימיו. כך כולם מצטטים, מלבד אלה ששמעו אותי וזוכרים מלפני שנה או שנתיים או שלוש או חמש או עשר. ואני תמיד הסברתי שבשום מקום בחזל לא כתוב כל דור שלו נבנה בית המקדש ביומיו כאילו חרב בימיו. זה לא כתוב. מה שכתוב חמור הרבה יותר וקשה הרבה יותר. ולשון של חזל בירושלמי ביום דף ד' דף ה', סוגיה שמתחילה בד' לדף ה', שם כתוב כל דור של הנבנה בית המקדש ביומיו מעלים עליו כאילו הוא החריבו. כי כאשר אומרים כאילו חרב בימיו, זה קרה. הרבה דברים קורים בימינו, דברים טובים, דברים רעים, המון דברים קורים בימי חייו של כל אדם ואדם. ולכן כאשר אומרים כאילו חרב בימיו, זה עדיין לא מטיל עליו אחריות. מה שאומרים חזל, מר הנורו, כאילו הוא החריבו. וזה תמצית דברי הרמב״ם בפרק הראשון של תעניות. אתם נושאים באחריות. ולכן צריך לזעוק ולהריע ולהאמין בהשגחה פרטית. כשמדובר בהשגחה פרטית, הרבה פעמים אני מספר את הסיפור של אמא. בפעמים דיברתי כבר על המפגש של אובי מוירי עם הרבי מקלויזנבורג באושוויץ. אמא הגיעה לאושוויץ ביחד עם 30 בני משפחה. 29 נשלחו לכיוון אחד, ורק היא לבדה נשלחה לצד השני. הייתה בת 15, עוד לא. והייתה מבוהלת נורא, וכאשר היה נדמה לה שאף אחד לא רואה, היא רצה לכיוון השני, לכיוון אמא שלה וסבתא שלה. אבל מישהו כן ראה, היושב במרואים, ראה מה שקורה, והוא דאג לכך שעוד מישהו יראה. אז היה נאצי צעיר שרדף אחריה, נתן לה סטירת לחי, זרק אותה לרספה, לקרקע. ואמא תמיד סיפרה, עד שהיא קמה, הייתה המומה וחבולה, עד שהיא קמה היא כבר לא ראתה אף אחד בבני המשפחה. ובלב שבור היא הלכה לחיים. בלב שבור.
לא עלה בידה להצטרף לבני המשפחה, ילדה אחת מתוך 30 בני משפחה. האריכה ימים, נפטרה לפני שנה וחצי בגיל 93, והשאירה יותר מ-500 צאצאים. כולם שומרי תורה ומצוות, רבים מהם מרביצי תורה. ובשנותיה האחרונות תמיד הייתה אומרת, זאת הנחמה שלי וזאת הנקמה שלי בהיטלר ובנאצים. וזו השגחה פרטית. ילדה קטנה אחת נשלחה לצד זה, כולם לצד אחר. אז הדבר הראשון, בשלושת השבועות, בתשעת הימים, בשבוע שחל בו תשע בב, והשיא בתשע בב, להאמין בהשגחה פרטית. ומישהו נושא באחריות לחורבן הבית. וכל דור של הנבנה בית המקדש ביומיו כאילו הוא החריבו. ולכן הימים אמורים להיות גם ימי תיקון וימי תשובה. התפקיד שלנו לעורר את הלבבות לפתוח בדרכי התשובה. וכל אחד יודע במה הוא צריך לשוב בתשובה. אין איש יודע מה שבלב חברו. וכל אחד מכיר את ניגי נפשו, וכל אחד צריך לנצל את הימים להיות טוב יותר, ובעיקר בשני תחומים. וכדברי הנביא זכריהו, צום רביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום עשירי, יהיו לבית יהודה לשושן לרוסים חלומו ידימתו והאמת, והשלום אהבו. ורבים שואלים מה הקשר של הסיפה של הפסוק לרישה, ותמיד אמרתי שהקשר פשוט מאוד. הנביא מבטיח, מברך, שהימים הקשים האלה יהיו לי ימי חג ומועד וימי שמחה וססון. תשאלו מתי? אומר הנביא, לא יכול לומר לכם מתי, אני יכול לומר לכם איך. מתי? תלוי בכם. בית הראשון חרב על מואב דה אורץ, אמרו חזל בן הדורם פי אלף, על עוזבם את תורתי. שלא יבורכו בתואר התחילו. ורמב"ן מסביר, לא החשיבו את התורה, לא אהבו אותה, לא למדו תורה לשמה. ונתגלגלו הדברים, כאשר עזבו את תורתי, הגיעו לידי עבירות חמורות ביותר. אז בית ראשון, החורבן נגרם, תחילת החורבן, על עוזבם את תורתי. בית שני למה חרב, כתוב ביום הדף ת' בבבלי, יום הדף ה' בירושלמי, שנאת חינם. ואומרים חז"ל, שקולה שנאת חינם כנגד שלושת עבירות חמורות שבתורה. אומר הנביא, מתי נזכה שהימים יהיו ימי ששון ושמחה, כאשר את האמת ואת השלום אהבו. תורתנו תורת אמת, והאמת מוחלטת היא אמיתה של תורה. וכאשר תדבקו בשלום ותהיו בין תלמידי חכמים שמרבים שלום בעולם ותתרחקו מן המחלוקת ותרבו שלום בין אדם לחברו, בין אישה לרעותה, בין חוג לחוג, בין ציבור לציבור, בין קהילה לקהילה, ואשרי מי שמרבה שלום בעולם, ותאהבו את התורה ותתמידו בה, תקבעו עיתים לתורה ותחשיבו אותה, ובכך תתקנו את מה שהביא לחורבן הבית הראשון והבית השני. אז נוכל לצפות ולקוות ולהתפלל שנזכה בכל אויב, שצום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי אכן יהיו לבית יהודה לששון ולשמחו ולמועד עם טובים במהרה ויומנו אמן. שיעור הקרוב יתקיים בחודש אלול.